Drop that gorgeous. Come on, it's the All Paper Song. אני רוצה להזמין לבמה את אחת ויחידה, כי היא קוראת לעצמה האחת ויחידה, ולכולם האחת ויחידה, ז'קלין ויזאו! סוף שלך. ואחרונה, שהצחיקה להחליף בגדים, מאמי, תכירה קוסטה. יש לי שאלה, אתם רוצים עוד? אתם רוצים חדרן? יאללה, תפעילו את יעקב מרדה. אופס, רגע, לא שמעתי, אתם רוצים עוד? אני רוצה שתקבלו את הקאסט של גלוס. מספר אחת. ולא האחרון. סירו מפל טוב, בטח לך משהו למה? נראה לי שמעת די הרבה. אז קבלו אותם בפעם האחרונה את הקאסט של גלוס אחד. וואו! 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 וואו